5 אפליקציות שחובה להוריד לפני שמגיעים לרומא. הסרטון לקראת הביקור הבא שלכם. הראשונה, ויידי וואו. ברחבי רומא מפוזרות אלפי מזרקות עם מי שתייה מצוינים. בעזרת האפליקציה תוכלו לראות היכן ממוקמת המזרקה הקרובה אליכם. האפליקציה השנייה היא מוביט. מוביט הישראלית שאנחנו מכירים מהבית, עוזרת לנו להתמצא בתחבורה ציבורית בעיר. הדרך הכי קלה להתנייד בעיר, חוץ מברגל כמובן. אפשר לכתוב בה בעברית ולהתנייד ממקום למקום, בקלות. האפליקציה השלישית, FreeNow. בעזרת FreeNow אפשר להזמין מוניות, אך גם אפשר לבחור באופציה של אופניים או car sharing. האפליקציה השלישית, אובר. דרך אובר תוכלו להזמין גם מוניות וגם הסעה עם נהג מורשה. לאובר מספר אופציות, מכונית קטנה, ואן גדול, מכוניות יוקרה, וניתן להזמין דרכה גם קורקינטים ואופניים שלהם. אפליקציה חמישית וחשובה במיוחד היא The Fork. The Fork יכולה לעזור לכם לראות איזה מסעדות יש סביבכם, מה הדירוג שלהם, את תפריט המסעדה, תמונות שאנשים צילמו. דרך האפליקציה תוכלו להזמין מקום ופעמים רבות גם לקבל הנחה. רוצים ללכת למסעדת משלן? תוכלו להיעזר באפליקציה כדי להזמין מקום ולראות מה התפריט ומה העלויות. האפליקציה מראה לכם גם את 100 המקומות הטובים ברומא. דרכה תוכלו להזמין מקומות, לקבל הנחות וליהנות כמו מקומיים.